בוקר טוב, יום רביעי, פרשת תצווה. אנחנו עוסקים בבגדי הכהונה. אתמול דיברנו על הצורך בבגדים כדי לומר שהכהן לא מופיע כמות שהוא, אלא הוא חלק מקבוצה, הוא חלק מקבוצה שעושה את רצון השם. הבגדים מביאים אפוא לידי ביטוי, אומר הרב הירש, את תכונת הכהונה. הקשר הזה בין בגד ותכונה תמון בהשקפה היהודית על הבגד בכלל. הן מבחינת הלשון, הן מבחינת העניין. מבחינת הלשון הוא מדבר על הקרבה בין בגד לפקד. כדרך שפקד מורה על הלבשת עצם בתוארים העולמים אותו, כך מציין בגד לא כיסוי גרדה, אלא הלבשתו של האדם בלבוש המשווה להופעה שעולמת אותו. הרי גם מבחינת העניין, זה מבחינה לשונית, גם מבחינת העניין מוצאו של הבגד בתולדות החינוך המוסרי של האדם. ומפני זה חשיבותו המוסרית גדולה מאוד. לעולם הזכיר הבגד לאדם את תעודתו האנושית המוסרית. אבי האנושות הגיש אותו לבנו שעה שגירשו מגן עדן אל בית החינוך של העמל והמחסור, ובשעה שסכנת התהייה הבהמית ערבה לנפשו. אז הוא גם היה צריך ללבוש בגדים. כשלעצמו, הבגד מזכיר לאדם את תעודתו האנושית המוסרית. והרי הוא הציון הראשון והבולט ביותר של מהות האדם בהופעתו החיצונית. לפיכך, נשים בגד, לבוש, עתה, לביטויים בשביל התמזגותו של אדם עם תכונות מסוימות או עם סימני היכר מסוימים, עד שתכונה זו או סימן היכר זה הופך ללבושו הרוחני, כביכול לגבי אין זולתו המתבונן בו. אף על השם נאמר כך, השם מלאך גאות לבש, לבש השם עוז יתעזר. הוד והדר לבשת, כביכול, גם הקדוש ברוך הוא מתלבש. אז מה הכוונה שהוא מתלבש? יש כאן איזשהו סימן היכר למשהו שדרכו אנחנו פוגשים את הקדוש ברוך הוא בהופעות כאלה ואחרות. הוא מביא רשימה ארוכה של פסוקים כאלה. יהושע הכהן הגדול היה לבוש בגדים צועים, ונאמר לו, ראה, עברתי מעליך אבוניך, ואלבש אותך מחלצות. ועוד רשימה ארוכה שבהם אנחנו מוצאים, שבגדים משקפים איזה מצב גופני או מצב נפשי מסוים. לאור כל ממצאי הלשון האלה רשאים אנו להניח, כי גם בגדי הכהונה המכשירים את עבודת הכהן, צריכים לבטא את התכונה שהכהן בתור שכזה חייב לסמל. גם מן ההלכה שלא יהיה דבר חוצץ בינו לבשרו, בין הבגדים לבשר, יוצא שהם אינם רק תכשיט חיצוני, ושיש להם משמעות שעליה צריך לתת את דעתו. לא רק אדם המתבונן בהם, אלא הכהן עצמו. והם צריכים לחסות ללא חציצה את חלקי הגוף שלהם הם מיועדים. ואומר, הכהן חייב להתמזג עמהם לגומרו. כן מתבאר אופיים השמאלי, הסמלי של הבגדים ושל חומריהם מתוך ההלכה שבעינן צביעה לשמה לגבי צמר התחלת. ושאם מישהו טעם פסלה, אם מישהו ישתמש בחוט שנצבע לניסיון, זה פוסל. הבגדים מכשירים את הכהן לעבוד עבודת הקודש, והאומה היא המגישם לו. לפיכך מבטאים בקדי הכהונה את התכונות, שמימושם נדרש על ידי מקדש תורת השם בתודעת האומה, והם מסמלים את הקדושה שהמקדש משרה על האדם מישראל, ומצפה שיתעלה אליה. בגדי כהונה נחלקים לבגדי כהן גדול, או לבגדי כהן אדיוט. הכהן הגדול הוא המשרת העיקרי במקדש, המסתייע בכהני אדיוט העומדים לצידו וכפופים לו כעוזריו. בגדי הכהן הגדול כוללים גם את ארבעת בגדי כהן האדיוט, וארבעת בגדיו המיוחדים מתווספים עליהם ומשלימים את בגדי כהונתו הגדולה. מכאן שאנחנו קודם כל צריכים להבין בגדי הכהן הגדול כסמל של החזון הישראלי, ואת בגדי הכהן האדיוט כסמל לתכונות המביאות לידי התגלמותו המלאה של חזון ישראל. זאת אומרת, כאן בכהן הגדול יש את החזון, ובכהנים הרגילים כבר יש את המימוש. כלומר, חלק מהערכים צריכים כבר להיות ממומשים בבגדים של הכהן האדיוט. כן, מה עם הבגדים של הכהן האדיוט? מכנסיים, מכסים בשר ערווה ממותניים עד ירחיים, והם עשויים מבד פשטן לבן שחוטיו כלואים, הם מלבישים אפוא את כל הטבע הווג'דטיבי של האדם, כן, התזונה בתכונה של טהרה העולמת את תעודתו כיציר נברא. כפי שכבר הערנו פעמים אחדות, מתייחס מושג הטהרה במיוחד לקידוש חיי הנאה והמין,
אופייני הדבר שדווקא לגבי הבגד הזה, המביא לידי ביטוי מובהק ביותר את התואר המוסרי, נזכר שמו הבוטני של הפשטן ממנו עשוי, בד. אם כי הכתונת והמגבעות נעשו מאותו חומר עצמו, אבל כאן קוראים לזה כתונת בד. יתרה מזו, להלן נאמר מפורש את מכנסי הבד, שש. כלומר, כאן יש רצון להגדיר בצורה מיוחדת שזה בד. דהיינו שזה פשוט, שזה מתייחס לרצון לטהר את הדברים הכי בסיסיים של האדם. שלום, שלום.